קל. אוקיי, איזה חנון. פרו דביל, שים לו כמה כפות, ואז ישתוק, כמו תינוק. היי, אף פעם לא ראיתי עוד חנון כזה, ובני גורן זה הדבר שהוא רוצה. ואין מצב שהוא יוצא לבד, הוא צריך את אמא שלו ליד. אני מרגיש שהוא ביישן, הוא ממש חרשן, לומד ולא מפסיק דקה, לפי דעתי זה ממש מכה, הוא עושה בכוון וכל המשפחה שלו התחרפנה. הוא עושה בכוונה, לומד ולא מפסיק רק לדקה. תמיד כולם קראו לי החנון של השכבה, אבל היום תשאל בכל המדינה, תגידו מי הכי חכם בכל העיר, אומרים לי אתה הכי חכם שאני מכיר. אוקיי, בבן גוריון הוא לומד המון, חנון חרשן שרק רוצה מכות, ואם תיתנו לו ללמוד עוד, מחר הוא סטיב ג'ובס ואחר כך עוד. תן לי רק כמה דקות להבין למה אתה לומד המון שעות, בוא תבין כבר, לך לעבר, תדע. אם הייתה לי מטרה טובה הייתי הולך ולא מוותר לשנייה, אבל אין לי כלום, אני כל כך פגום, אתה מוזמן לנסות אבל תצפה לתגובות. תמיד כולם קראו לי החנון של השכבה, אבל היום תשאל בכל המדינה, תגידו מי הכי חכם בכל העיר, אומרים לי אתה הכי חכם שאני מכיר. אוקיי, בבן גוריון הוא לומד המון, חנון חרשן שרק רוצה מכות, ואם תיתנו לו ללמוד עוד, מחר הוא סטיב ג'ובס ואחר כך עוד.